שלום, זה רועי, רועי הראלי, מורה ליוגה, ואני ממשיך את השיחה אודות הפסיכולוגיה של היוגה ולהגיע לתרפיה, תרפיה עצמית באמצעות יוגה. כלומר, טיפול נפשי, שחרור נפשי באמצעות יוגה על ידי כלים שאנחנו מבינים כאן ורציונל שקורה כאן בתקופה הזאת. אז בשיחה הקודמת אנחנו דיברנו על כך שהביאה של עצמנו לעצמנו, כלומר ההיזכות בכך שאני קיים, אנחנו תכף נדבר על הדברים השונים, היא מכאיבה כמעט תמיד, או נעימה ואחר כך מכאיבה. אנחנו צריכים גם להיפרד מעצמנו עם עצם היותנו, גם ככל שאנחנו מתבגרים, כי אנחנו רואים יותר מוות מסביב ככל שאנחנו מתבגרים, ואנחנו גם עשויים גם להגות על מותנו שלנו, שזה גם סוג של פרידה, והתרפיה הזאת מתחילה מכך שאנחנו צריכים להפסיק לענג את עצמנו קודם כל על ידי זה שאנחנו חושבים על עצמנו. כי הגענו למסקנה כבר בשיחה הקודמת שאם אנחנו חושבים על עצמנו זה ייגמר בכאב. אז בואו ניתן לכאבים האלה, לכאבים של העצמיות, שזה הזכירה העצמית, לבוא אלינו טבעי. מה קורה באופן טבעי? אז בואו נדבר על כך שאיזשהו מקרה מאוד מאוד פשוט, שבו אני לא זוכר אם לקחתי את הארנק או את הנייד. ואני הולך לי ברחוב ואני סתם הובה, או סתם מסתכלת על חנויות הראווה או לא יודע מה, ואני פתאום נזכר איפה הנייד. הזכירה הזאת של איפה הנייד או איפה הארנק עוצרת אותי מיד. מה שקורה הוא זה שממש חומר של אדרנלין משתחרר בדם, הנשימה שלי הפסיקה, כלומר נעתקה, ויש עוד תופעות פסיכופיזיות של מתח שמופיעות על פני הגוף, וכל המיינד שלנו, תשומת הלב שלנו מרוכזת באובייקט. זה נקרא אובייקט. ויש לפיתה פנימית, לפיתה של הגוף, בכך שאני רגע נעצרת ואני אומר שכחתי את עצמי או איפה אני? והלפיתה הקשה הזאת שאפשר לחוות כל אחד עם פתאום איפה הארנק או איפה הנייד או איפה ששכחתי אותו, אם אנחנו טיפה עוצרים את זה ומעטים את התהליך, רואים שזה איזשהו סוג של כיפאון, כאילו כפנו. והכפייה הזאת היא כפייה שהיא עצבית והיא קורית בתוך הגוף שלנו, ויש לה הקרנה במוח, מכיוון ש כל רקמות החיבור שלנו, ובטח רקמות החיבור שמתפעלות את הנשימה, הן מחוברות לחלקים העמוקים ביותר, הפסיכיים העמוקים ביותר של המוח שלנו. ואז אנחנו נלפתים בתוך עצמנו, בזכירה עצמית, בתפיסה עצמית, שהיא האובייקט, שהוא אנחנו עצמנו, סתם באמצע הרחוב, אם או בלי יש לי את הארנק באותו הרגע, או אם או בלי הנייד הוא אכן בתיק. בואו כרגע לא נחשוב אם אכן מצאתי אותו, כי עובדה שאני לא בסכנת מוות, אבל אני מגיב כאילו אני כן. וכאן זה הופך אותנו, את היצורים, בני האדם, לבמרכאות משוגעים. אבל כולם, מכיוון שאנחנו יכולים להיעצר פתאום באמצע סתם מנוחה, ונלפת בעקבות זה שאנחנו נזכרים בעצמנו. בחקירה מעמיקה, אנחנו רואים שאיפה הארנק או איפה הנייד קורה עם כל משימה לא פתורה שיש לנו את עצמנו, כל זיכרון או כל איזשהו משהו שעשינו בעבר שאנחנו שוב ושוב ונסים לתקן. וכאן הנקודה שאנחנו חוזרים משיחה קודמת שאמרנו שעל פי הפילוסופיה של היוגה, אולטימטלי, באופן אולטימטיבי, כל מחשבה ואפילו מחשבת תקיפה עצמית שעשיתי ככה וככה משרתת אותנו. והתפקיד של יוגה ותרפיה היא לפרום את השירות הזה במרכאות. כלומר, את ההתענגות על ידי כאב. כלומר, אם אני רק אשב ונח בעיניים עצומות ורק נושם, ואני שמתי את הארנק שלי בדלפק, מישהו שומר לי על הארנק, ואני רק יושב או יושבת בפעם הראשונה, מתנתקת, ושמתי את הנייד שלי בדלפק הקבלה, מישהו שומר לי עליו. אני רק משמת. ופתאום מגיע הסתירה, רגע, אולי קיבלתי הודעה, או
אולי מישהו נגע לי בארנק, או יש לי שם חפצים, או הלפיתה הזאת קורית במצב של מדיטציה, או במצב של יוגה, פרקטיקה של יוגה, ואז אפשר לבחון אותה לעומק. ואז אנחנו מגלים שאנחנו מטרידים את עצמנו בעצמנו, סתם ככה. הכאב הזה קורה סתם ככה. והוא קורה כל הזמן. הוא קורה עם כל משימה לא פתורה, הוא קורה עם כל זיכרון. ואנחנו מנסים לפתור את עצמנו. הלפיתה, הכאב הזה מנסה לפתור אותו, מיד כל תשומת הלב בא ואומרת, כן, אז מה אני אעשה? ואז אנחנו מיד מגיבים. אנחנו מיד מגיבים. וכאן היוגה אומרת משהו יותר קשה, היא אומרת שאם נגיב באופן העדין ביותר, או נזדהה, באופן העדין ביותר, אפילו אם הלפיתה הקשה ביותר, היא תחזור שוב. ואם אנחנו נשוחח עליה, בטח שהיא תתגבש שוב, מכיוון שכשאנחנו סתם היינו בפעילות, באיזשהו סרט, או באמת הקשבנו, רק היינו, ופתאום נזכרנו בעצמנו, אנחנו מגלים שהלוואי וזה לא היה בא. והיוגה הגבוהה פותרת אותנו מהזכירה העצמית, כי היא אומרת שאנחנו במידה מסוימת מכורים בלחשוב על עצמנו גם ככה. אנחנו מכורים בלהגיב, כי אנחנו סבורים שלהגיב על משהו לא קיים יפתור אותי. כאן נקודה היא מאוד מאוד חשובה. השירות הזה עם מחשבות מחייבות היא לא אחר מאשר מגננה או שיפוץ או ניסיון להטיב את מה שאנחנו רואים ככאב. כי אם לרגע אנחנו אומרים, רגע, אנחנו כואבים בעיני עצמנו, בוא לא ננסה לגעת בזה. בוא נראה מה קורה שם. אנחנו נראה שרק המחשבות הן רק תגובות שמנסות להתגונן על תדמית. על איזשהו פחד גדמון, על איזושהי לפיתה. אז למה לשוחח על זה? למה לדבר על זה? עם הזמן אנחנו רוצים להיות מאוד מאוד רפואים בתוך עצמנו. כי בוא נבין, שנולדנו והיינו תינוקות, היינו אחלה באחלה. עד הנקודות שמחשבות ותדמית אישית, ומה יגידו עליי, ואיך אני אעשה, אז הם באו. שכבה אחרי שכבה של בנייה עצמית וביקורת עצמית. והביקורת עצמית חייבת לבוא כי יש לנו שתי אונות במוח שרואות את המציאות שונות לחלוטין ויש ביקורת עצמית, אבל בבגרות של נפש הביקורת העצמית שבנתה פעם בן אדם הופכת להיות כבר כאב. בטח אם אנחנו מתבגרים או אנחנו מגדלים ילדים, אנחנו רוצים קלות פנימית. אז האהבה עצמית וקבלה עצמית לא יביאו אף פעם כלילות. והם לא ישתמשו באהבה עצמית כדי להשתחרר. ובכך היוגה היא שונה מכל הדברים האחרים. מי להשתמש בכדורים כדי להרגיש טוב, מי כדי לשוחח כדי להרגיש טוב, אלא כדי ללמוד ולהשתחרר מהכאב באמצעות הכאב. כי אם אנחנו סתם באמצע נזכרים בעצמנו, ואנחנו לא עושים כלום, ואנחנו באמת באמת לוקחים מטרה לחקור את הלפיתה הזאת עד הסוף, כמו שאני הכרתי אותה, כמו שאני מכיר אותה, לאט לאט זה ישחרר, כי מגיע הומור, מגיע צחוק עצמי. כי אנחנו באמצע הרחוב, סתם נלפתים, ואנחנו אומרים, אוי, יש לי משהו פתור, ואנחנו גם לא מפסיקים לברוח לניידים ולפעילויות, וזה גורם לנו גם למתח. אז לאט לאט כל הפתרונות האחרים של לשוחח על זה ולדבר על זה, הפתרונות האלה ממצים את עצמם. ואז אנחנו רוצים להיות עם עצמנו, אבל העצמנו הזה הפסיק להיות כבר משהו נעים. שהעצם הזה שהוא עצמנו מגיע בתוכנו, הוא לחוד בתוך משימה, תדמית, זיכרון, רגש לא נעים. אם אנחנו יודעים שזה בא לשרת אותנו, כי רק ניסינו לתקן משהו שלא יכול להיות מתוקן, זה הקטע. אני לא יכול להיות מתוקן. הוא גבוה יותר,
אלוהי יותר. צריך לראות את זה עד הסוף, ולהבין שזה בלתי אישי, ולהפסיק לחשוב שאם אני הולכת ברחוב ורואה צלמית שלי, או מסתכל או מסתכלת במראה, אני לא אמור לאהוב את עצמי. בטח אם אני אזכר בעצמי. אפילו כל הדברים הנהדרים הטובים שעשיתי, האם אני באמת יכולה לנוח בתוך עצמי, בתוך מוחי שלי, פשוט לנוח בחיוביות. ולראות שהשליליות לא מובאת יותר על ידי אני. אז אני מזמין כל אחד ואחת לפרום את השליליות מהאני. קודם כל על ידי השכחה של שיחה עצמית. מי שמלווה אותנו תמיד זה הנשימה הטבעית. כי היא אומרת לנו מתי אנחנו נלפתים בעל כורחנו, בזיכרון עצמי ובסבל. מי ייתן כל היצורים יהיו מאושרים.